צמד כזה לזכור בפועל תל אביב שהוא חסר ניסיון, לחץ כזה של גמר גביע, זה יתרון מסוים לאשקלון. קה של אביב חדד, הקפטן של אשקלון. הכדור הזה של דואני לא טוב, או מנגוע. שולח את סנגוי, ניר נחום נכנס לרחבה, אקרואנטה חופשי, ניר נחום, וזה ברשת! איזו פתיחה סנסציונית לגמר הגביע! אשקלון, ביתרון 1-0 מול הפועל תל אביב, 7 דקות מן הפתיחה, ניר נחום שם את הרשת, שם את הכדור הזה, עמוק ברשת של אברבנאל, איזו פתיחה מפתיעה, רק ההתקפה השנייה של אשקלון, תראו איזה יופי של התקפה, סנגוי, ארגנטיני, מאתר שם את נחום, בתוך הרחבה של הפועל תל אביב, אף אחד לא לוקח אותו, בום! שקל לעבירה של אומנגואה לברמוט בן סעדון מאבי דאווה סנגוי את המהירות הזו של אומנגואה מול אמר מנצור מילי ברמוט אומנגואה עם כדור ארוך רק סנגוי מאשקלון במחצית המגרש של הפועל תל אביב גם ניר לוין יעשה זאת ממש תוך 2-3 דקות. לוסיאנו דברונו ייכנס. הניחוש שלי זה מהר. וזהו סנגוי מול אברבנאל. אפשר מסתובב בהנחה של ייאוש, אבל יכול להיות שזה גם יהיה מישהו אחר. עוד מעט אנחנו נוכל לתת לכם את... חליס. אומנגואה. כדור אצל נחום לתוך הרחבה. עוד ניסיון של הפועל תל אביב. ההרחקה עכשיו של מאבי. זהו פאס. אומנגואה עליו, מוציא לו. ניר נחום. זו ההזדמנות של אשקלון השני. צריך למסור את זה לסנגוי. נחום רוצה לבד. איזו פעם. אומנגואה. איזה שחקן. כדור אצל סנגוי. שוב בנבדל. אין עבירה על טועמה. אומנגואה. איזה תרגיל נהדר על מנצור. הוא לא מוסר. אל קיים. אומנגואה. גם נטחו, גם טועמה, גם דברונו. ורמוט עם ההגבהה. העדיפה של חדד. אקוארנטה. אומנגואה עכשיו ורד מצליח להסתדר עם טועמה בן סעדון עם ההגבהה הכדור בידיים של אברבנאל נטחו מעבד לאומנגואה אקוארנטה אומנגואה תוקפת ימין לא אצל נטחו. עבד את זה לאומנגואה. סנגוי מקבל. דואני עליו. אקוארנטה שם. וגם אל קיים שם. אומנגואה מנסה מעל בדיר. השריקה היא לטובת בדיר. אחרון של הפועל תל אביב. אנטבי עם הכדור הארוך. אומנגואה מוריד את זה. לשקורי. עוד פעם אומנגואה. איך יש לו כוח ללכת? העבירה עכשיו של בדיר